ما بدوك الشيء بمسك خفاء وكا لم دوغي تمنوا الريكودية خفلوة خوباني وهنا هم كان كده لاتسيق لفنخم את הלפקה הקובנית שמשלב בתוכה את הסלסה הקובנית, הרומבה, האפרו הקובני, הסון והרגטון. כל מה שאתם רואים פה זה בהנחיית הכוריאוגרף נאנו. חברים, תנו לה מחיאות כפיים. חברי הלהקה, קטנה, מיכאל, זוהר, גילי, דנה ובר. חבר'ה, אני רוצה לשמוע מחיאות כפיים, לעודד אותם במהלך ההופעה. חבר'ה, קבלו אותם. Soy de aquí, yo soy de allá, yo soy de donde tú quieras, no hay más que hablar. באמת, הם עבדו מאוד מאוד קשה. אז שוב, אבל אלנה, למי?